יחוס הרשע לירושלים בא, הוא גזר שרות רעות, לא לשמור תורה ומצוות. יחוס יום והיהודים נלחמו, יוונים נס גדול השם עשה, היהודים נלחמה נס גדול השם עשה, היהודים מוזנים חמה. שמנו החיפשו, כאן קטן סגור מצאו, נס גדול שוב השם עשה, 8 ימים הנורא דלקה, כל שנה חנוכה, אם כדי שנזכור הכל, ניסים, הניסים ועל הנפלאות, תודה לשם ולמרות. הניסים ועל הנפלאות, תודה לשם ולמרות. איזה יופי. עכשיו תראי לי על המפה איפה זה יוון, חריקלנד. אבא. יפה מאוד. אבא נותר לי את הקצה. בינתיים נועה לשנת ולהביא עסוק עם הבקבוק שלו. שלום. שלום.